חומוסים, בטטות ורוטב צ'ימיצ'ורי כזה מגניב וטוב, ויש לכם אימא'לה של סלט. מה שצריך זה לקחת בטטות, לשים אותם ככה במגש, לקחת חומוסים מבושלים ולשים מעל גם, לטבל את זה במלח, פלפל שחור, פפריקה וכוסברה יבשה, ולשים ספרי שמן מעל, להפות את זה בטורבו 30 דקות 200 מעלות עד שזה נראה ככה. ואז אני לוקחת קערה, אני שמה בה גם בקצוצה, בצל קצוץ, פטרוזיליה קצוצה, אני מוסיפה לזה מלח, לימון כבוש, סילן, מיץ לימון, רבע כוס של שמן זית ורבע כוס של צ'ילי. מערבבת הכל היטב עד שזה ככה עשיר כזה וטעים, ואני חוזרת לבטטות והחומוסים שלי המבושלים, אתם זוכרים אותם? שמה עליהם את כל הרוטב הטעים הזה, הצ'ימיצ'ורי, מערבבת הכל ביחד, ויש לי סלט כל כך טעים, כל כך קל, אימא'לה של סלט, והמתכון הכתוב אצלי באתר.